שם הריקוד, כולם יודעים, נפתלי חייד ואני המחברים. אנחנו עושים, הקצב הוא דומה לקצב ואלס, שהפעימה השנייה היא קצת יותר קצרה. אנחנו עושים ואלס פתוח, בנושא סיבוב ימינה לפני הבת, עלייה, שנינו בכיוון ההתקדמות, וחוזרים 2-3. פתוח, עכשיו הבן יסתובב אחורה אחרי הבת, עלייה, וחוזרים 2-3. אנחנו ממשיכים ואלס פתוח, בת עוברת לפני הבן על קו המעגל, מתיחה הבן על שמאל בת על ימין, וכורכים את הבת. במקום כפיפה, מבט, חוזרים כמו כריכה, ובת פונה שמאלה, שנינו עכשיו כתפיים לכיוון המרכז. בואו ברצף את הכל, ואלס פתוח וסיבוב. 1-2-3, סיבוב, 2-3, עלה, וחוזרים, 2-3, פתוח, 2-3, סיבוב, 2-3, עלה, וחוזרים, 2-3, פתוח. ועל הקו, מתיחה ולקרוך, במקום ומבט, חזרה לקרוך, כתפיים למרכז. אנחנו בפזמון, אנחנו נכנסים פנימה, הצידה לאחור 3, קדימה לאחור 3, עלה, ואת פונה מול הבן, יד ימין שלה, על כתף ימין של הבן. ואלס אחד אל הבן, בן אחורה, בת קדימה, ואלס. בן מרים יד ימין, בת פונה שמאלה, החוצה, מתיחה, ובמקום 2-3. דומה על הקו, צידה לאחור 3, קדימה לאחור 3, עלייה בכיוון ההתקדמות, ואת חוזרת מול הבן, שוב יד על הכתף, לאחור על הקו, בן שמאל, בת ימין, 3 צעדים. בת מתחת ליד שמאלה על הקו, שני ואלסים ביחד והשכבה. הריקוד חוזר פעמיים, בפעם השנייה שחוזרים על הריקוד, הפזמון נרקד פעמיים כשאין השכבה באמצע. אם לא תרצי אותי אני עוזב מיד, תופס רכבת בורח להרים. אל תחפשי אותי אני חוזר לבד, ולא עוזב אותך יותר כל החיים. אהובתי יקשיבי אל העפרוני, מאיר היום אנחנו כאן חיים. עוד יום אחד בדרך שאת לצידי, איך זה נגמר בסוף כולם יודעים, כן כולם יודעים. היום הזה חולף כמעט כמו כל יום, ולפעמים אנחנו כל כך עייפים. אני כועס ואת פוחד אימה, ויש לחזור ולאסוף את הרסיסים. אחרי כל זה אולי נפליג לאיזה אי, על קו החוף ישוטטו הילדים. שושן אדום אני אכתוף לי שערב, כשמעלינו חופה של כוכבים. אהובתי יקשיבי אל העפרונים, מאיר היום, אנחנו כאן חיים. עוד יום אחד בדרך שאת לצידי, איך זה נגמר בסוף כולם יודעים, כן כולם יודעים.